אנחנו נפתור עכשיו שאלה בהסתברות, 5 יחידות. בואו נקרא אותה. ניידת טיפול רפואי של בעלי חיים אוספת כלבים וחתולים ובודקת אם הם בריאים או חולים. מחצית מהנבדקים נמצאו בריאים. נסמן בפי את ההסתברות לבחור. טוב, לפני שאני משבץ נתונים, אנחנו בעצם נחליט שמדובר פה בטבלה. בטבלה יהיה לנו כלב, חתול, בריא, חולה. אלה האפשרויות שיש, ולכן אני בחרתי בטבלה. בטבלה אני תמיד אבחר שיש לי שחור לבן, שחור לבן. חלוקה כזו. מחצית מהנבדקים, עוד פעם, כשאומרים נבדקים, מדובר על כלל בעלי החיים. או שאומרים מכל בעלי החיים, איזה כלל בעלי חיים. כשיגידו לנו כלב או חתול, אז אנחנו נתמקד בכלב או חתול. מחצית מהנבדקים נמצאו בריאים. כמה בריאים יש לנו? חצי. זה מחצית מהנבדקים, ולכן זה יהיה חצי וזה יהיה חצי. נסמן בפי את ההסתברות לבחור מבין כלל הנבדקים, חתול שהוא בריא, שנמצא בריא. מבין כלל הנבדקים, אז אני יכול לסמן את זה ישר. חתול בריא זה פה. ההסתברות לבחור כלב, זו ההסתברות לבחור כלב, זו המשבצת הזו. הסתברות לבחור כלב, מבין כלל הנבדקים, שווה להסתברות לבחור מבין כלל הנבדקים חתול בריא, או בעל חיים כלשהו. בואו נדבר על זה. המשבצת הזו שווה ל... משהו או משהו. כשאני אומר בהסתברות או, תמיד זה יהיה ועוד. תמיד אני אעשה ועוד בין שתי האפשרויות האלה. אז המשבצת הזו שווה להסתברות לבחור חתול, או, אז יהיה ועוד, או לבחור בעל חיים חולה. או לבחור בעל חיים חולה. בעל חיים חולה זה זה. אז זה 0.5. ועכשיו מתחילה השאלה לפניך הטענה. אז אני, בשלב הזה, אנסה להשלים את הטבלה. השורה הזו מסתכמת לחצי, אז זה חצי פחות פי. זה מסתכם לאחד, אז זה צריך להיות חצי פחות פי. זה ועוד זה צריך להיות אחד. אז זה חצי פחות פי. זה ועוד זה צריך להיות זה, אז לכן זה פחות זה שווה לזה. זה חצי פחות 2 פי. זה וזה ביחד שווה לחצי, ולכן זה צריך להיות 2 פי. זה השלמות. אוקיי. עכשיו בואו נתח את סעיף א'. לפניך 4 טענות, כבר איזו מהטענות הבאות היא נכונה ונמק. 1. ייתכן שמספר החתולים שנבדקו גדול ממספר הכלבים הבריאים. ייתכן שמספר החתולים שנבדקו, מספר החתולים שנבדקו זה 0.5 מינוס פי. זה זה, מספר החתולים שנבדקו. זה לא מספר החתולים, זה אומר ההסתברות למצוא חתול. אבל אפשר להתייחס לזה כמו מספר החתולים. אם זה גדול מזה, אז מספר החתולים גדול מספר הכלבים וכו'. מספר החתולים גדול ממספר הכלבים שנמצאו בריאים. כלב בריא זה זה. מספר החתולים, רגע, 0.5 מינוס פי. זה בסדר. ממספר הכלבים... זה עוד פעם, מספר הכלבים שנמצאו בריאים. כלבים, כלב בריא זה זה. 0.5 מינוס פי. אז אנחנו רואים שזה שווה. אז לא ייתכן שהמספר זה לא ייתכן. טענה ראשונה, שאומרים ייתכן שזה, מספר החתולים שנבדקו, גדול מזה. זה גדול מזה. אנחנו רואים שזה אותו ביטוי, לכן זה לא נכון. אוקיי. 2. ייתכן שפי שווה 0.2. אני אציב את 0.2 בכל מיני מקומות, ואני אבדוק אם אין לי שיבוש, אם משהו סותר. אני בינתיים הצבתי ולא ראיתי שיבוש באיזה שום דבר, זה מסתדר. אבל לא מנסים לתן דגש רגע, תסתכלו. יש פה למשל 2 פי, ואנחנו יודעים 2 פי הוא יהיה קטן מחצי, כי כל השורה הזו מסתכמת לחצי. אז אני יודע בוודאות ש2 פי...
קטן מחצי. אם אני אחלק פי 2, פי קטן מ-0.25. בואו נרשום לנו רגע את זה, פי קטן מ-0.25. אז זה גם מסתדר לנו עם הנתון. בכל מקרה, את סעיף 2 אני מסמן כנראה נכון, כי הוא לא סותר לי שום דבר. כל עוד אין לא סותר, אז זה נראה לי בסדר. ואני ממשיך לטענות הבאות. נמשיך לטענות הבאות, נראה מה... אוקיי. טענה מספר 3. ייתכן שההסתברות לבחור כלב בריא מבין כלל הכלבים שווה תשיעית. שומרים לבחור משהו מתוך משהו, זה נקרא הסתברות מותנית. כלומר, ממקדים אותי באוכלוסייה, ממקדים אותי במדגם, ושם ההסתברות שונה. לבחור כלב בריא מבין כלל הכלבים, הסתברות מותנית, תמיד זה יהיה מבוקש חלקי ידוע. ההסתברות לבחור כלב בריא מבין כלל הכלבים זה זה. כלב בריא מבין כלל הכלבים. זה כלל הכלבים. ההסתברות לבחור כלב בריא מבין כלל הכלבים זה 0.5 מינוס פי חלקי פי ועוד 0.5. זה הסתברות לבחור כלב בריא מתוך כלל הכלבים. זה, מתוך זה, זה חלקי זה. אומרים לי שווה תשיעית. בואו נבדוק. אני אפתור, זה שווה 4.5 מינוס 9P וזה שווה P פלוס חצי. נעביר את הפים לפה, 10P. זה עובר לפה, זה 4. P שווה 0.4. אז זה דומה לשאלה 2, האם P יכול להיות 0.4? כבר ראינו שפי צריך להיות 0.25, ולכן זה נפסל. אפשר שוב, כמו שעשיתי בסעיף הקודם, להציב בכל מקום ולראות אם יש סתירה. אנחנו נראה שיש סתירה בשורה הזו. כי 2 כפול 0.4 זה כבר 0.8. אבל כל השורה צריכה להסתכם ל-0.5, ולכן זה נפסל. נעבור לטענה האחרונה, טענה מספר 4. טענה מספר 4, ייתכן שסך הכל נבדקו 65 בעלי חיים. טוב, זה ישר אפשר לדעת שלא, כי 65 בעלי חיים, אנחנו יודעים שחצי בריאים וחצי חולים. 65 כפול חצי, זה לא נותן לנו מספר עגול, זה נותן לנו 32.5. להיות מדובר בבעלי חיים, אנחנו לא משתדלים לא לחתוך אותם לחצאי. זהו, זה סעיף א'. נעבור לסעיף ב'. עדי בוחר באקראי בעל חיים שנבדק. כשאומרים בעל חיים שנבדק, הוא בוחר מכלל האוכלוסייה. מלטף אותו ומחזיר אותו לאחרים. הוא מבצע את התהליך 4 פעמים. כלומר, אנחנו רואים יש פה הוצאה עם החזרה. והוא מבצע את זה 4 פעמים, זה חשד לברנולי. ההסתברות שמחצית מבעלי החיים שליטף הם כלבים, היא 0.3456. מצאת פי. לא כתוב מצאת פי, חשב את ההסתברות לבחור חתול חולה. בסדר, חשב פה איזו הסתברות, מילים אחרות למצוא את פי. בוא נראה מה נתון לנו. עדי בוחר 4 פעמים, אז אני יודע ש-N שווה 4. הוא מבצע את התהליך 4 פעמים, ההסתברות שמחצית מבעלי החיים, מה זה מחצית מבעלי החיים שהוא לקח? ה-K. K שווה 2. שליטף הם כלבים. P, שיצא לנו כלב. P זה P ועוד חצי. ההסתברות כאילו של הנוסחה, זה יהיה P ועוד חצי. הסתברות לבחור כלב. בסדר? ההגדרה שלנו שיבחר כלב. מה ההסתברות לבחור כלב? זה P ועוד חצי. כמה הצלחות אנחנו רוצים? בדיוק 2. מתוך כמה ניסיונות? 4. אז מה שצריך להציב? להציב את זה ברנולי. 4NCR2 זה פי להצלחה בחזקת 2 כפול פי. המשלים של זה ל-1. מה המשלים של זה ל-1? זה יהיה 0.5 מינוס פי. כי אם נחבר את זה ביחד, זה יהיה 1. וזה בחזקת 2 גם. אומרים שזה שווה ל-0.3456. זה בעצם העובדה שאמרו לנו.
שאלה איך פותרים את הדבר הזה, זה כבר שאלה אחרת. כל אחד בדרך שלו, אבל בואו נראה טכניקה הכי קצרה. 4 NCR 2 זה צריך להיות 6. 6 כפול זה, אולי אני אקצר במקום לכתוב שוב שוב. 6. אז זה 6. את אלה, אז אני אחלק את המשוואה ב-6. 0.3456, תחלק ל-6. קיבלתי שזה 0.0576. אז זה ירד. את אלה אני אכניס יחד לסוגריים אחד, ואני אעשה בריבוע לשניהם ביחד. כל זה בריבוע. נכנסתי את שניהם, זה כפול זה בריבוע. אני אוציא שורש, בואו ננקה פה רגע. אני אוציא שורש של 0.075, זה 0.24, כלומר זה פלוס 0.24 ומינוס 0.24. אז אפשרות אחד, שהביטוי הזה, פי, ועוד 0.5 כפול 0.5 מינוס פי שווה ל-0.24. אפשרות שנייה שזה שווה למינוס 0.24. עכשיו נבדוק שתי אפשרויות כמובן. זה שזה מינוס לא לפסול את זה. זה לא אומר שפי שלילי. זה אומר שהמשוואה שווה למינוס 0.24. בואו נבדוק, יש פה נוסחת כפל מקוצר. זה פי בריבוע. מינוס חצי בריבוע שווה ל-0.24. מעביר אגב פי בריבוע שווה 0.49, פי שווה 0.7 ונפסל. למה התשובה הזו נפסלת? בגלל זה. אפשרות שנייה, כמו שאמרנו, שזה שווה למינוס 0.24 ופה מינוס 0.24. זו האפשרות השנייה. אם אני מעביר אגב, יוצא לי פי בריבוע שווה 0.01. נוציא שורש, פי שווה 0.1. טוב, אם מצאתי את פי, בוא נלך לטבלה ונשבץ שם את כל המספרים. 0.1 זה פי, אז זה יהיה 0.4. 2 כפול 0.1 זה 0.2. זה 0.6. הסתם זה 0.4, זה יהיה 0.3, 0.1. בואו נראה מה רצו, הם לא אומרים לנו תחשבו את פי, אבל בטח מביאים לנו הסתברות כלשהי למצוא פה בטבלה. חשב את ההסתברות לבחור חתול חולה מבין החתולים. חתול חולה מבין החתולים. עוד פעם, זה לבחור מבין החתולים, לא מבין כלל האוכלוסייה. אם אומרים לי לבחור חתול חולה מכלל הנבדקים, איפה זה חתול חולה מכלל הנבדקים? זו, זו המשבצת הזו. חתול חולה מכלל הנבדקים, ההסתברות שיהיה חתול חולה הוא 0.1. אבל מבין החתולים, מה אנחנו אמרנו? זה הסתברות ידועה, מבין החתולים, ממקדים אותנו באוכלוסייה. מבין החתולים. מבין החתולים זה זה. זה עוד פעם, מבוקש חלקי ידוע. מה ידוע לנו? שזה חתולים. חתול זה 0.4. מה רוצים? חתול חולה. סליחה, חתול חולה. חתול חולה. 0.3 מתוך 0.4. שוב, שאומרים לי מתוך קבוצה מסוימת, אני מתעלם מהשאר, אני מסתכל רק על זה. אם תעשו את זה במספרים, למשל, אם יש לי פה 100, 100 בעלי חיים, חתולים וכלבים, 100, אז בעצם חתולים יש לנו 40 ו-60 כלבים, 30 חולים, 10 בריאים. אוקיי, אז אם אומרים לי, מבין החתולים, מה ההסתברות שיהיה חתול חולה? מבין החתולים אני שולח את הכלבים, מתמקד רק בחתולים. יש לפני 40 חתולים. מה ההסתברות שחתול חולה? יש לי 30 חתולים חולים מתוך 40. אז זה 3 חלקי 4, שזה 0.75. עכשיו יש גם תמיכה על הבוחרת. היא גם עושה את הניסוי 4 פעמים. בואו נקרא.
מיכל בוחרת באקראי חתול שנבדק. היא בוחרת בין חתולים, שימו לב, אנחנו יכולים למחוק את השאר, להתמקד רק בחתולים, היא בוחרת חתולים. מלטפת ומחזירה אותו לאחרים. היא מבצעת את התהליך 4 פעמים. אז גם פה יש לנו ברנולי. N שווה 4. ידוע שרק חלק מהחתולים שלטפה הם בריאים. חשב את ההסתברות שרובם בריאים. רובם בריאים, אז K זה הצלחות. רוצים 3 או 4. שרובם בריאים. בסדר? הרוב בריאים זה 3 או 4. זה הרוב בין 4, 3 או 4. אבל בוא נראה על ההסתברות. תראו מה אומרים לנו. היא בוחרת באקראי חתול שנבדק. אנחנו יודעים שהיא בחרה מבין החתולים. ידוע שרק חלקם מהחתולים בריאים, חלק בריאים. אוקיי, מה זה אומר כשחלק בריאים? שימו לב, זה ההסתברות, היא ממקדת אותנו בקבוצה מסוימת. זה עוד פעם, הסתברות מותנית. חלק בריאים, מה זה חלק בריאים? זה או אחד בריא והשאר חולים, או שניים בריאים ושניים חולים, או 3 בריאים. אבל 4 בריאים זה לא טוב, או 0 בריאים זה לא טוב. כי כתוב שחלקם בריאים. חלקם בריאים צריך להיות גם חולים, יש לנו בקבוצה הזו שהיא בחרה, גם חולים וגם בריאים. לכן אנחנו מוצאים מהאפשרות של 0 חולים או 4 חולים. בסדר? 0 חולים או 4 חולים. אני חישבתי פה מראש, שלא נתעכב רגע. בואו נראה, אני אעשה את זה. 4 בריאים מתוך 4 זה רבע ברביעית. תכף אני אסביר למה רבע, כי אנחנו מדברים חתול בריא. תכף אני אסביר את זה, אולי אני קודם נכתוב. 3/4 זה ברנולי ל-4 הצלחות. זה שווה 0.0039. הסתברות ל-0 בריאים, 0 בריאים מתוך 4, זה רבע בחזקת 0, 3 בחזקת 4, זה 0.3164. היות והיא בחרה עם חתולים, אנחנו נקדעו אותנו בקבוצת חתולים, אז מה ההסתברות שיהיה לנו חתול בריא? חתול בריא בין החתולים זה כמו שאמרנו, הסברנו קודם. זה 1 מתוך 4. כשאומרים לי, בחרה חתולים, אני מתמקד בקבוצה הזו. מה ההסתברות להוציא חתול בריא מבין החתולים? כמו שהסברתי קודם, יש לי 10 חתולים מתוך 40. 0.1 מתוך 4 זה רבע. ההסתברות מבין החתולים, אם אני יודע שהקבוצה זה חתולים, ההסתברות מבין החתולים להוציא חתול בריא זה רבע. אז ההסתברות להוציא 4 חתולים בריאים זה זה, ו-0 חתולים בריאים זה זה. מה אמרו לנו? ידוע שהם חלקם בריאים. כלומר, הם לא זה ולא זה. אז מה ידוע לי? 1 פחות זה פחות זה. זה 0.1 מינוס 0.32 זה 0.68. ידוע שחלקם בריאים. חלקם בריאים זה לא זה הכל, חוץ מ-0 בריאים ו-4 בריאים. אז זה 1 מינוס זה. זה הידוע. הידוע זה תמיד למטה. עכשיו שואלים, מה ההסתברות, מבין מה שידוע לנו, מה ההסתברות שרובם בריאים? אז רובם בריאים אמרנו זה 3 או 4. אבל כבר מניתוח השאלה אמרנו לא, 4 הם לא רוצים. 4 בריאים אין לנו בקבוצה הזו. אין לנו 4 בריאים, פסלנו את זה. אז אני צריך לבדוק מה ההסתברות שיש לי מבין הקבוצה הזו, 3 בריאים. 3 בריאים זה עוד פעם ברנולי, 3, 4 מ-3, רבע בשלישית, כפול, 3 ובחזקת 1. שמנו את זה, כן, 0.0468. מה ההסתברות שהרוב בריאים, אם זה ידוע, זה 0.0468 חלקי זה, שזה יוצא 0.069.
בוא נסגור את הפינה הזו רגע. מיכל בוחרת באקראי חתול שנבדק, מלטפת ומחזירה אותו לאחרים. שואלים אותי, פאפאפאם, חשבת הסתברות שרובם בריאים, אז קודם כל אני צריך לדעת הסתברות לבריא אחד. הסתברות לבריא, להצלחה אחת, זה רבע, אחד מתוך ארבע. חישבתי פה מה ההסתברות שיצא לי ארבע בריאים, מה ההסתברות שיצא לי אפס בריאים. למה? כי אמרו לי ידוע שהרוב, שחלקם בריאים. חלקם בריאים זה כל האפשרויות, חוץ מזה, חוץ מזה. אז אחד מינוס זה, מינוס זה, זה 0.68. זה הידוע. זוכרים מה אמרנו על הידוע? הידוע, שמים אותו במחנה. מה רוצים? מה ההסתברות שרובם בריאים? רובם בריאים, תיאורטית זה 3 או 4. אבל את ה-3, את ה-4 פסלנו, כי אמרנו הם לא רוצים 4 בריאים, הם רוצים 3. אז רובם בריאים זה רוצים 3. בהתחשב בשאלה, 4 נפסל. עשינו הסתברות, מה ההסתברות שיצא לי? 3 בריאים? זה זה. אז זה מתוך הידוע שווה לתשובה. זו התשובה לשאלה הזו, אנחנו נפתור עוד שאלות ונמשיך לעלות ברצף. ביי.